אחר הצהריים טובים, אנחנו יוצאים למושב השלישי של יום העיון שעוסק במחלוקת עם פורום קהלת, ואני מברך את הנוכחים כאן ואלה שמאזינים לנו מרחוק בבית באמצעות היוטיוב. המושב הזה יעסוק במחלוקת, בשגיאות או באי הבנות או בטעויות שאנחנו חושבים שפורום קהלת מנתב את דרכו, וכיווני הדרך שהוא מציע לחברה הישראלית, ולא רק לחברה הישראלית, גם לממלא תפקידים בחברה הישראלית, נבחרי ציבור וכדומה. במשך תקופה ארוכה נמנענו, על אף שהיו הזמנות של פורום קהלת למפגשים כאלה ואחרים, נמנענו מליטול בזה חלק, כי חשבנו שהפורום פונה לדרך שגויה. ומשעה שהבנו שהדרך השגויה הזו זוכה לחיבוק, ולעיתים חיבוק חם על ידי מנהיגים בחברה הישראלית, נעננו לקריאה של דוקטור יצחק קליין, שפנה בערך לפני שנה ואמר בואו נקיים דיון משותף, ואכן קיימנו עם החברים שנטלו חלק במושב הראשון מפגש מוקדם בזום בעיצומה של ימי הקורונה לפני כ8-9 חודשים, מפגש ראשון, וממנו יצאנו לדרך לקיים את יום העיון הזה. במושב הנוכחי משתתפים 4 חברים. החברה החמישית שאמורה הייתה ליטול חלק, דלית שטאובר, מנכ"לית משרד החינוך, ביקשה להתנצל בפניכם, אבל עומס התפקיד והמחויבות שנפלה עליה היום נוטלת ממנה את האפשרות להיות נוכחת כאן, ומאחלת לכולנו דיון פורה. הדיון שלנו, כפי שאמרתי, יעסוק בהשלכות של המדיניות שמציע פורום קהלת, ובעיקר בהשלכות על האוכלוסיות החלשות, ולא רק. כשאנחנו אומרים אוכלוסיות חלשות, זה בעצם על החציון התחתון של החברה הישראלית, ויותר מזה גם היבטים מסוימים, גם השלכות על בתי הספר, בהיבטים שניגע בהם. איש מהנוכחים כאן, ואיש גם במושב הקודם, לא חושב שמערכת החינוך לא ראויה ליטול חלק ולהניע שינויים. אני עצמי נטלתי חלק ותפקידים והצעות ועמדתי בראש ועדות, לכן אנחנו חושבים, אני רוצה לומר לחברי פורום קהלת, חלק מהרעיונות שלכם אינם פסולים ואינם פגומים. הרעיון של אוטונומיה בית ספרית, הניהול העצמי של בתי הספר, כבר נאמר, עסקתי בזה שנים ארוכות מאוד לקדם את הנושא הזה. ואפשר למנות דברים נוספים בהקשר לאוטונומיה של בתי הספר. ואנחנו נפתח בסוגיה הראשונה שאותה יציג דוקטור עוזי מלמד, השלכות ההצעה לשכר דיפרנציאלי למנהלי בתי ספר ולמורים. עוזי מלמד בעברו היה מורה, מנהל בית ספר, סמנכ"ל וממונה על הפדגוגיה והטכנולוגיה ברשת אור, מנהל פדגוגי של תוכנית התקשוב הארצית שנוהלה על ידי משרד החינוך, מנכ"ל המרכז להוראת המדעים במכון ויצמן, מנהל פדגוגי של בית ספר להכשרת מנהלים באוניברסיטת תל אביב, הוביל לצוות המדענות של משרד החינוך ועמד בראש צוות תכנון והתאמת המכללות להכשרת מורים למאה ה-21, שימש כיושב ראש הוועד המנהל של מכון מופת. ואני גם אוסיף דבר נוסף, עוזי היה בשנת 88 גם מועמד לשמש כמנכ"ל משרד החינוך.
אז בנקודה הזו אני אצור עוזי הבימה שלך בבקשה. תודה רבה. יש לך מיקרופון? טוב, ובכל המערכת הזאת אני אפילו לא הייתי עובד של משרד החינוך, אם היו מעניינים אותי מנכ״ל אז זה היה פעם הראשונה, ואני מיום העיון הזה מודה ולא אבוא שיש לי המון מה להגיד, ולא רק על שכר דיפרנציאלי, אבל היות וזה הנושא שלי אני אתנקד רק בו, ואני מקווה שיהיו עוד הזדמנויות לדבר על נושאים אחרים. משום מה השקף לא עובד, הנה עבר. טוב, פורום קהלת מתחיל את דבריו בשתי הנחות שאני מסכים איתם לגמרי. אחד, זה שמערכת החינוך מדשדשת, מי לא יודע את זה. שנית, שאיכות המערכת לא יכולה לעלות על איכות מוריה. גם זה נכון, אבל כאן אני רוצה להגיד שיש כלל הכרחי וכלל מספיק. זאת אומרת, המורים גם אם יהיו טובים מאוד, עדיין זה לא מבטיח שאיכות המערכת תהיה טובה, משום שלפעמים יש להם תקרת זכוכית שהם יכולים לעבור אותה, לפעמים יש להם כל מיני מגבלות שמחייבות אותם. אני רק רוצה להפעיל את ה... זהו. והדבר החשוב ביותר, אני חושב שהפתרון של איכות המורים זה לא בליצור תחרות ביניהם. מה מציע פורום פרלט? הוא מציע כדי לשפר את המורים, אני לא מדבר כך על המערכת אולי, כבר אמרתי שאני אתמקד רק במורים, רק בשכר הדיפרנציאלי. הוא מדבר על מודל העסקה גמיש, שאומר תוספת שכר למורים מעולים, שכר דיפרנציאלי, חוזים אישיים, זה בעיקר הדברים, עוד כמה פרסים למצטיינים, וזה עיקרי הדברים. ואני רוצה להתחיל מהעניין של המדדים. אם אתה בא ואתה טוען שצריכים לתת הטבות מכל סוג שהוא, שכר דיפרנציאלי, מתנות, אני לא יודע מה, למורים היותר מצוינים צריך שיהיו מדדים שקובעים את סולם התמריץ הדיפרנציאלי. אחרי זה, למי תיתן אם אין לך מדדים? וכאן עזרו לנו בהחלט עזרו לנו מרמה, ורמה בנו מדדים, יופי של מדדים. יש להם חוברת מפת המדדים להערכה מעצבת של מורים ומורות, בערך משהו כמו 15 עצים עמוד, שמפרטת שם 15 מדדי על ו-50 מדדים, ומהם נוצאים עוד 500 מרכיבי התנהגות. אני רוצה לראות מנהל בית ספר אחד שבוחר מורה עם 12 ממדי על ו-50 ממדים ו-500 ממדי התנהגות. אבל החיים הם הרבה יותר קלים. למה החיים הם הרבה יותר קלים? משום שכולם שופטים את המורים על פי ההישגים. אז כולם אומרים לא, הישגים זה לא מספיק, אבל כשאנחנו באים לכאן ואנחנו שומעים כל הזמן שבתי הספר והחינוך הוא לא טוב, משום שבמתמטיקה הם נמצאים במקום לא טוב בפיזה, ובכלל על מה אנחנו מדברים? על הישגים, נכון? אני לא שמעתי כאן שום ממד אחר פרט להישגים האלה, ולכן זאת בעיה. היות ואין ממדים, נתפסים לדבר היחידי שאפשר ללמוד אותו, למדוד אותו, וזה לא נכון. משום שאם אנחנו רוצים למדוד את המורה הטוב, בעיניי מורה טוב זה מורה שמשאיך בתלמידיו חותם, כרגע לא חשוב איזה אינטלקטואלי, רוחני, רגשי, מוסרי, אבל איזשהו חותם. או אם אני אצמד לאיש חכם אחד שקוראים לו איינשטיין, הוא אמר חינוך זה מה שאתה שוכח אחרי שגמרת את כל מה שלימדו אותך. אז זה בפירוש לא הישגים. ואת הדברים האלה אי אפשר ללמוד, זה ברור, אי אפשר לבדוק איזה חותם ישאיר המורה בתלמיד אחרי הרבה מאוד. למשל יש צייר אחד, גוטמן, שאני זוכר פעם שאמר לי כזה דבר, תראה, המורים שהיו בעיניי הכי שלוחים בסוף הסתבר שהם השפיעו עליי יותר מכל מורה אחר. אז לא תמיד במעשה אתה נמצא. אני רוצה להביא כמה דוגמאות. פרוץ לגוטמן, מורה לביולוגיה, סיפר את זה, אני ראיתי את הדבר הזה בפייסבוק, שכתב אותו מישהו שהוא היום פרופסור לביולוגיה, והוא מספר דבר כזה. היה לי מורה לביולוגיה בבית ספר יסודי, שכל השנה הוא לימד על ריחן הבזיל ועל הדיאדורה. זה שני צפחים. הריחן הבזיל זה צמח שהוא מלא צוף ודברים שוטות ממנו הרבה מאוד צוף, והדיאדורה זה צמח שאוכל חרקים. ומסתבר שהדיאדורה אין לה פרחים,
ואין לה ריח, כדי שהדבורים לא יבואו לשם ולא ילקדו, כי הצמח הזה לא יודע להבדיל, כן? בקיצור, המורה הזה לימד כל השנה על ריחן הבזיל ועל הדיאדורה. הוא שתל בגינה, הוא הראה לתלמידים. האיש הזה אומר שאחרי אותה שנה פיתרו את המורה הזה, כי הוא לימד כל השנה רק על הריחן והדיאדורה. האיש הזה נהפך להיות פרופסור לביולוגיה, משום שהוא אמר בעצם מה שהמורה שתל בי זה לא את הריחן אלא את היכולת לחקור. הזמן שלי קצר, אני כאן מסתכל על השעון, אני לא אביא את הדוגמאות האחרות ואני אלך הלאה. שלוש דרכים לדרג או להעניק כתבות. דרך אחת זה תצפית מובנית של מומחים. למה היא טובה? משום שהיא אובייקטיבית. אבל כדי להשיג צוות צופים מומחים, מה שצריך זה קודם כל מדדים. כי אם זה אובייקטיבי צריך מדדים, כבר אמרנו מה קורה עם המדדים. דבר שני שצריך זה צוות צופים מומחים. עכשיו יש לנו במערכת החינוך 200,000 מורים. נניח שכל צופה כזה פוגש בשנת לימודים 200 מורים. אנחנו צריכים צוות של 1,000 אנשים. באמת רק זה חסר לנו במערכת החינוך, שאת המבנה שלה כבר היינו קודם לכן. אז המערכת הזאת היא גם מיותרת וגם יקרה מאוד ולא רלוונטית. דרך שנייה, אף אחד לא אמר אותה כאן, אבל צלצלה באולם כל הזמן. מי שיקבע זה התלמידים, מי שיקבע זה ההורים. ההורים הרי, ההורים צריכים לקבוע, לא? ההורים זה, הם יקבעו מי המורה הטוב. או אולי חברי הצוות, נעשה סקר. כן? אני חושב שזה ברור לגמרי שאם המורים צריכים לקבוע מי המורה הטוב, המורים יהיו מאוד פופוליסטיים. מישהו אמר כאן את המילה הזאת, אני חוזר עליה שוב. המורה רוצה למצוא חן בעיני מי שקובע את גורלו, זה ברור לגמרי. ואוי ואבוי, גם את זה שמעתי, אם תלמידים יצטרכו לשפוט. בסדר, באוניברסיטה עושים סקר כזה, גם על זה היו ויכוחים גדולים. אבל בבית ספר היסודי, בבית ספר תיכון, שהתלמידים יקבעו מי המורה, חברי הצוות זה אותו דבר, משום שאתה רוצה נורא להיות נחמד. אז זה מוליך לחנופה ול... הדרך השלישית, זה מה שבעצם פורום קהלת מציע, זה החלטת המנהל. והחלטת המנהל מצמידים את זה לאוטונומיה פדגוגית, ואני רוצה כאן להגיד שאוטונומיה פדגוגית זה דבר לגמרי אחר. אוטונומיה פדגוגית זה לא לפטר מורים ולקבל מורים, פדגוגית זה בשביניי משהו לגמרי אחר, אמרתי קודם על זה. אבל יותר גרוע מזה, כשאין קריטריונים, מה המנהל יוכל לעשות ויוכל להצדיק את הבחירה שלו? איך? הוא החליט מה שהוא החליט. איזה צורה זה נותן לו בעיני הצוות? אז הנה, זה מה שזה פותח. קודם כל זה פותח פתח ללחצים ואיומי התפטרות. אני רוצה לספר לכם, לא על טבריה, אלא על אילת, כן? אני עבדתי באורט, הייתי שם בתפקיד מסוים, ואילת היה בית ספר אורטי, יותר נכון לא היה בית ספר אורטי, ואורט קיבל את בית הספר, ואני הלכתי לפגוש עם הצוות, ופגשתי שם מורה לפיזיקה, שהוא למד איתי יחד באוניברסיטה. והוא אומר לי, תשמע, עם הראייה לא יכולתי להסתדר, אבל עכשיו שאתה כאן, ואתם באורט יש לכם הרבה כסף, אני רוצה שתשלם מזכורת כפולה, אחרת אני עוזב, אני מורה לפיזיקה באילת, לא תמצא עוד אחד כזה. כן? אני עד הייתי קצת טירון, והוא היה חבר שלי כזה טוב, אז כמעט הלכתי להסכים. והלכתי לבוס שלי, והבוס שלי אמר לי, תשמע, ילד, אתה לא מבין שום דבר, אתה תעשה את זה, וכל הצוות יתמרמר. חזרתי לאילת, והצוות היה מאוד ממורמר, עוד לפני שאני הסכמתי, שהשמועה יצאה. אני אגיד לכם מה אני עשיתי, שאלו אותי מה תעשה במצב כזה, אני אגיד לכם מה אני עשיתי. אמרתי לו, שלום, תודה רבה. ומורה לפיזיקה מתל אביב נסע פעמיים לשבוע לאילת, זה עלה לי הרבה יותר כסף, אבל לא שילמתי לו גוש אחד יותר, כדי שלא התמרמרות בצוות. זאת אחת הדוגמאות. משום שאין ספק שבמצב שיש לחץ על מנהלים ואין להם מספיק מורים, המורים ילחצו עליו, ומי שילחץ יותר טוב הוא יקבל את התוספות. מדידת מורים וחוסר יציבות זה ברור, המורה, המנהל הוא יציע לי יותר כסף, אני אברח עליו, וזה יביא חוסר יציבות מוחלט. בתוך הצוות יהיה חשד ויהיה תחרות, והשיתוף והסולידריות ישקעו, וחוסר אמון במנהל ברור, משום שהוא לא יכול להצדיק את הבחירה שלו, וגם הוא לא בוחר באמת את המורה הטוב, משום שהוא נאלץ לעמוד בלחצים, לא יעזור כלום. זה שוק חופשי, לא? לחצים. מי שלוחץ מצליח. איך זה ישפיע על היחיד? כן? בטח המורים ירצו יותר לעבוד כי ישלמו להם יותר כסף, אז לא.
משום שיש אנשים שהם מוכוונים עצמית, הם אוהבים את ההוראה, הם אוהבים ללמד, לא יעזור שום דבר, תתן להם שכר של 4,000 שקל לחודש והם עדיין שם, והם יודעים שהם יכולים להרוויח יותר, אבל הם שם, כן? ואלה אנשים שמקבלים ומאמיסים על עצמם והם לא נשחקים, משום שאוהבים את העבודה שלהם, הם שם, זה האוויר שלהם, זה החמצן שלהם. יש אנשים שמוכוונים על ידי אחרים, מה זה אחרים? הבוס, המנהל, צריך להגיד להם מילה טובה וכל מיני דברים כאלה, אז זה יעבוד, אם לא זה לא יעבוד. כן. יש כאלה שמוכוונים חברה, הקהילה צריכה להעריך אותם ולהגיד להם כמה הם טובים והם מרגישים את עצמם טוב בתוך הקהילה, ויש אחוז לא גדול של מוכווני תועלת. מוכווני תועלת שואלים את עצמם תמיד מה יוצא לי מזה, מה הבעיה איתם? כשיוצא להם משהו מזה הם רוצים כבר את היותר. כן? ולכן כל הבונוסים האלה שאנחנו ניתן למורים מכוונים רק לאלה, וזה לא כל כך כדאי, זה לא משתלם. כמה יש לי? עוד 3 דקות, ביי לי. טוב, אני רוצה לדלג על כמה דברים. השפעת הדיפרנציה על הצוות, זה ברור מאוד, הצוות יפסיק, אמרתי קודם, אז אני אבטר על זה, חוזים אישיים באקדמיה, אני רציתי את זה להביא כדוגמה, מפני שכשמדובר על חוזים אישיים באוניברסיטאות, באקדמיה, הציעו את זה כבר בשנת 2006, ועדת שוחט. הם הציעו 2%, לא 6% כמו אצלנו, 2%. האוניברסיטאות לא קיבלו את זה, אין שם בכלל אנשים בחוזים אישיים. ב-2013 זה כבר לא הייתה המלצה של ועדת שוחט, אלא זאת ההחלטה של פרופסור טרכטנברג, שהוא העביר את זה כחוזר לקוראי אז ראש ות"ת, העביר את זה כחוזר, ובסופו של דבר לא קרה עם זה כלום. אנחנו בדקנו, אני ורמי בדקנו אצל כמה אוניברסיטאות, ובסוף גילינו שיש אחד מרצה לכלכלה באוניברסיטת ירושלים נדמה לי, שהוא עובד שם כבר 10 שנים והוא קיבל חוזה אישי בהסכמה, רק מפני שהייתה אי הבנה לגבי הסכמה שעשו איתו לפני שהוא התחיל לעבוד. כעבור 10 שנה, 10 שנים סידרו לזה. פרט לזה לא ידוע לי, אולי יש, לא בדקנו את כולם, אבל אולי יש. היות והזמן שלי קצר, אני רוצה לקפוץ אל הסוף ואני רוצה לקרוא לכם מכתב שפורסם בעיתון הארץ של מורה שאני לא מכיר אותה, ואני אקרא את המכתב שלי, את המאמר, היא כתבה מאמר, אני אעשה ממנו רק קיצורי דברים, וקיצורי הדברים, היות והם כנור אז אני צריך לקחת משקפה, אפשר להדליק את האור קצת? הכותרת של המאמר היא הרווחתי הון עתק בבית ספר וברחתי ממנו. כתבה אותו גברת שקוראים לה נועה תורת קניץ, אני מקווה שאני מבטא נכון את השם, וזה יצא בעיתון הארץ ב-7 ביולי 2022. והיא אומרת ככה, בעקבות שביתת המורים משרד האוצר דורש חוזה שכר אישיים למורים, תגמול לפי מצוינות וגמישות בפיטורי מורים. ברצוני לתת לכם הצצה לאיך נראים הדברים מבפנים. לפני 3 שנים נסעתי לארצות הברית, לימדתי בבית ספר צ'רטר, בשכר של 75 אלף דולר לשנה, פי 4 ממה שהרווחתי בישראל. בבית הספר יש מבנה היררכי סבוך, יש מדריכי מורים המגיעים תדיר לבית הספר, יש מורים נבחרים, קוראים להם לידרס, יש תצפיות פתע, יש משובים של עמיתים, יש פרסים למצטיינים ויש עזיבה גדולה. בית הספר התנהל כמפעל שכל עובדם נתונים תחת מכבש לחצים. ברור, כי יש תחרות. תחרות עושה הכל. בית הספר הזה התרחק שנות אור ממטרתו המהותית של החינוך, והיא טובת הילד, זכויותיו ואושרו נדחקו הצידה במערכת זדונית. בקיץ חזרתי לישראל, ומצאתי משרה בבית ספר קטן ונעים, והיא מסכמת, מערכת החינוך הישראלית צריכה להשתפר, אך השיפור לא טמון בחוזים אישיים ובסמכות פיטורין, אלא בשכר התחלתי הולם. כן? זה נחמד מאוד לבוא ולהגיד אני אתן 25 אלף שקל למורה שיבוא לארצות כאשר המורה הרגיל מקבל 5,000. כן? זה נחמד לבוא ולהגיד הרמה של המורים אצלנו יורדת ויורדת ואין חסר מורים ואין לנו מורים חדשים שמקבלים משכורת של 5,000 שקל לחודש. זה נחמד להגיד שאין מועמדים למכללות כי ולכן הם הורידו, צריכים לראות את המקור, והמקור זה לא בלחנה דיפרנציאלי, כי דיפרנציאלי זה לתת למישהו יותר חשבון מישהו אחר.
וברגע זה מה שחסר לנו זה לתת לכולם יותר, וכמה פרסים או כמה מצוינים או אני לא יודע מה שיתנו שם ודיפרנציאל בבית הספר, זה לא יתקן את הצרה הזאת. זה יאפשר למורים לשים את טובת הילדים, טוב זה המילים האחרונות שהיא אמרה. אני רוצה עוד משפט אחד להגיד בסוף דבר, נכון שמערכת החינוך בדששת, אבל לא בגלל איכות מורה. אני חושב שאם יש דבר טוב עוד במערכת הזאת זה המורים שלה. השכר הדיפרנציאלי, החוזים האישיים והפרטה לא יצילו את החינוך, להפך, הם רק יזיקו לאיבר הטוב ביותר של המערכת. מי ששולל דרך אחת חובתו להציג דרך אחרת, ואני מבטיח לכם שיש לי מה להציג, אבל לא לזה נקראתי, וצר לי שהיום אנחנו רק אומרים לא לא ולא אומרים מה כן כן, ואני מקווה שתהיה הזדמנות גם להגיד את הכן. תודה רבה. עוזי, תודה רבה. אכן, ברוח הדברים של עוזי, יושב פה, הציבור הזה מייצג פחות או יותר 150 שנות ניסיון במחקר ובחינוך, בזוויות שונות של מערכת, ואנחנו אכן לא אומרים מה כן, אם כי כפי שאמרתי בפתח הדברים יש לנו הרבה מאוד מה לומר. הדוברת הבאה תהיה דוקטור ורדה שיפר בסוגיית ההפרטה במערכת החינוך. עכשיו כמה מילים על ורדה שיפר. היא כיהנה כנשיאת קרן מנדל, מייסדת מרכז מנדל למנהיגות בנגב, כיהנה כמדענית הראשית בנציבות שירות המדינה וכממונה על ביקורת מערכת החינוך במשרד מבקר המדינה וחוקרת במכון פלורסיים, וכיום היא נעמיתה בחירה במכון ון ליר העוסק בין היתר, וזה נאמר גם בבוקר, ברגולציה, הפרדה ובהתמודדות של המערכת השלטונית בעיצוב מדיניות ציבורית וחינוכית. ורדה בבקשה. אוקיי, אחר צהריים טובים, מושב קשה אחרי ארוחת הצהריים. גם אני מצטרפת לתודות לחברי פורום קהלת שאפשרו לנו את הדיון הזה, וכמובן יחד עם כולם אני רוצה לומר שחלקים מסוימים בניתוח של המערכת אני שותפה להם, ואפילו מרכיבים בודדים הייתי אומרת של חלק מההצעות, אבל הנחות היסוד אני חושבת של הפתרונות שאנחנו נוטים להציע הם הנחות יסוד מאוד שונות. אני אנסה היום להתמקד בממצאי מחקר שנעשה במסגרת מכון ון ליר בירושלים שפרופסור גלנור הוביל אותו, אני חושבת התחיל לפני 13-14 שנים. המחקר התחיל בתחום של הפרטה והלאמה בישראל, אחר כך עבר לרגולציה בישראל, והחלק השלישי שלו היה משילות משולבת. בכל אחד מהמחקרים האלה נעשו בעצם case studies מאוד מאוד מגוונים ורחבים, זה יצא אגב אני הבאתי פה מגוון, אבל כל אחד מהספרים האלה יצא גם בעברית וגם באנגלית, לא, הם לא היו כולם בדיוק אותו דבר, אבל בכל אחד ואחד מהתחומים האלה נעשה מחקר גם בתחום החינוך ובנושא של דוקטור ניר מיכאלי עשה את המחקר שנעשה בחינוך ברגולציה, אני עשיתי את המחקר הזה וגם בנושא של משילות משולבת, והמחקר הזה הוא רלוונטי ביותר לדיון בהצעות שהועלו כאן, כיוון שהוא בחן בקייסס שונים את ההשפעות של ההצעות האלה, כי כפי שכבר נאמר כאן אנחנו נמצאים מזה לפחות שני עשורים אם לא יותר בתהליך של התרחקות המדינה מהאחריות שלה לתחומים חברתיים ולא רק, בעצם תהליכים של הפרטה אנחנו נמצאים בעיצומם, והייתה לנו הזדמנות בעצם לחקור את ההשפעות של התהליכים האלה על תחומים שונים. כיוון שהיה נראה כאילו יש לנו אולי חילוקי דעות לגבי השאלה מה זה הפרטה,
אז אני מצטטת מתוך הספר, כי אנחנו עשינו בעצם מונחון, הייתה לנו תקווה גדולה שהמונחון הזה של המושגים שאנחנו מציעים בספרים שלנו יקבל תעודה והסכמה רחבה, אבל אני ראיתי היום שלא. אז אני אומרת איך אנחנו הגדרנו את הנושא של הפרטה. אמרנו הפרטה במובן הצר פירושה העברת נכסים, שירותים ומוצרים, ופה יש שלושה מקרים, כן, מבעלות ציבורית לבעלות פרטית, מניהול ציבורי לניהול פרטי וממימון. זאת אומרת יש שלושה גורמים, שהגורמים הפרטיים כוללים גם מגזר שלישי או גורמים עסקיים. אבל אני חושבת שהחלק היותר חשוב זה המובן הרחב של ההפרטה. משום שמה שאנחנו רואים פה זה מהלך לא רק בישראל, בעצם הוא המהלך נקרא לו הידוע בשם ניאו-ליברלי, אפשר להתווכח על השם, הוא בוודאי התחיל בצורה משמעותית עם רייגן ותאצ'ר, של התרחקות המדינה הן מבעלות והן מניהול של נכסים, של שירותים, עם לא מעט הסברים והצדקות, חלקן הצדקות מהותיות, שהמחלוקת עליהם היא במידה רבה מחלוקת ערכית, וזה חשוב מאוד להבין. אבל מה שקורה במקרה של היום, אני הולכת בעצם לדחוק הצידה, וזה יהיה לי קשה, את הצדדים הערכיים, כי יש פה צדדים ערכיים כבדים ביותר, ולהתייחס לשאלות שעולות מהמחקרים שלנו ביחס למהלכים הספציפיים שנעשו, שהם דומים מאוד למהלכים שפורום קהלת מציע בהצעה שלו. אז בעצם הייתה לנו הזדמנות לבחון האם זה עובד. אז לא התאפקתי פה בהתחלה, ואני כבר אומרת שאנחנו רואים, או אני רואה בהצעות של פורום קהלת, ואני לא, אני יכולה לחזור פה עליהם, אבל אני חושבת שאנחנו זוכרים אותם, צמצום הייתי אומרת דרמטי של גבולות האחריות המדינה ויצירת שוק, הם משתמשים בעצמם במילים האלה, ודבר שלא נאמר פה, עברת אחריות בין היתר לגורמים שאין להם סמכויות שלטוניות, שזה מבחינתי דבר חשוב, כי בהרבה מאוד תחומים אנחנו שהופרטו בתחום החינוך או עברו סמכויות, כמו סמכויות פיקוח למשל, שבחוזה הבלתי כתוב שיש לנו עם המדינה אנחנו לא חשבנו עליהם ולא הסכמנו בעצם להעביר אותם. ופה אני רוצה להגיד, ההפרטה מתקיימת לא תמיד בהחלטה מושכלת ולאחר דיון ציבורי. בישראל ההפרטה זו מהפכה שהיא מהפכה עמוקה מאוד, אבל היא לא היה בדיון ציבורי, ואם היה דיון ציבורי הוא היה מאוד מאוד ספציפי לגבי, בדרך כלל לגבי נכסים, גז, חשמל, האם אנחנו כן רוצים להעביר פה נכסים ציבוריים לגורמים פרטיים, כביש 6, דברים כאלה, אבל בנושאים של חינוך, של רווחה, משרד הרווחה בעצם הוציא במיקור חוץ את כל השירותים שלו ללא דיון ציבורי, והרבה פעמים גם בדרך של הייתי אומרת הזנחה, תסתכלו על שירותי הדואר, תסתכלו על חלק מהשירותים הרפואיים, החיות, מייבשים, ואז קמים בוקר אחד ואומרים, או, השירות הזה הוא ממש היום ונורא, חייבים להפריט אותו, בטח אם נעביר אותו לגורם פרטי, הוא יבצע אותו בצורה הרבה יותר טובה. אז תנו לי קודם כל להתחיל במה שאנחנו ראינו, והוא קשה מאוד לנסח אותו, ואני חושבת שהיה פה, חלק מהאנשים דיברו על זה, אני חושבת שאמנון דיבר על זה, המהלך ההפרטה משנה משהו בתרבות של ההתנהלות שלנו בתוך התחום. אם מישהו מכם קרא או ראה בטד את ההרצאות של סנדל, והספר שלו, Things Money Can't Buy, מה כסף לא יכול לקנות, רואה שהוא מנסה לנסח מה בדיוק קורה פה. אמנון למשל דיבר על מנהלים מתחילים להתחרות זה בזה ולגנוב אחד לשני את המורים שלהם. טוב, זה מה קרה? הרי הם לא סוג האנשים שהיינו מצפים שהם יעשו את זה, אבל המערכת הזאת יש לה השפעה עצומה על תרבות ההתנהגות שלנו, העדפה שלנו להסתכל על כסף כעל
ערך עליון, יכול לקנות כל דבר, אוקיי? זה משהו שהוא חודר למקומות שאני ממש לא בטוחה שאנחנו היינו רוצים להיות שם. ובנושא של חינוך, שהוא אחד מהנושאים שאנחנו ראינו, כי זה קורה גם בנושאים אחרים, גם בבריאות דרך אגב וגם ברווחה, נושא שאנחנו רואים אותו כזכות, ושהמדינה אמורה לממש אותה, ושהיא קשורה לערכים של דמוקרטים, הרי יש אינטרס למדינה מדוע היא מחזיקה אצלה את הסמכויות של חינוך. היא רוצה להעביר מסרים מסוימים, היא רוצה ליצור תרבות משותפת, היא רוצה ליצור, תסלחו לי על האנכרוניזם שלי, אבל איזושהי סולידריות מינימלית, שפה משותפת, כן, וגם שוויון ואחריות חברתית, שחלק מהדברים עלו פה בנושא של הקהילות. ואנחנו ראינו את זה בכל תחום שאנחנו בדקנו, את השחיקה הזאת, את השינוי הכמעט לא מורגש שקורה בתרבות, והוא קורה כמובן גם בחינוך. ועכשיו אני אביא בעצם ארבע ממצאים עיקריים שהם קריטיים לדעתי ליכולת לממש את ההצעות של הרפורמה של קהלת. הנושא הראשון שאנחנו ראינו אותו הוא אובדן ידע. מה קורה? גורמים פרטיים, סמי פרטיים, אחרים, מנהלים את המערכת בתחום של פיתוח מקצועי של כוח אדם בהוראה, בתחום של ספרי לימוד, בתחום של אפילו של הפיקוח על השתלמויות מורים, בתחומי דעת מסוימים. המשרד אין לו, מאבד את הידע שלו. בתוך המכרזים שהמשרד מוציא, יש חובה של הגורמים האלה לדווח בחזרה למשרד. אבל הם לא מרגישים מחויבות לדווח למשרד, משום שלא המשרד הוא זה שבעצם בתוכו הם פועלים, הם פועלים בתוך בתי ספר, לפעמים הם מדווחים למנהלי בתי הספר, אבל אנחנו לא רואים מערך של מידע שחוזר בחזרה למשרד. ולכן התוצאה היא שהמשרד, אוי אל תגיד לי את זה, שהמשרד לא מסוגל, זו הנקודה הכי קריטית כאן, לא מסוגל להפוך את המידע ואת הנתונים המאוד מאוד מאוד מפוררים שלו לכלל ידע שבאמצעותו הוא יוכל להתוות מדיניות או ליצור רגולציה של רגולציה אפקטיבית. זה ממש תנאי יסוד גם בהצעות של הרפורמה של קהלת שאותם אי אפשר לעשות. אני במהירות אגיד משהו על מורי קבלן, יש על זה מאמר נפרד שאני עבדתי עם אמנון ב-2013 נדמה לי, כניסה דרך גורמים, דרך התלן, דרך הגורמים המפעילים של אנשים שהם מורים עצמאים, הנה ראינו מורים עצמאים, לפעמים הם מדריכים, כפי שנאמר פה, מעמדות בתוך חדר המורים, מורים שהם לא תמיד מוכשרים, ואנחנו מה שאנחנו מצאנו זה בגלל הפיצולים האלה, אם יש איזושהי בעיה בתוכנית לילד וההורה מגיע לבית הספר, המנהל אומר לו סליחה זה לא מורה שלי, זה מורה של מישהו אחר, מגיע לגוף שמעסיק את המורה, הגוף הזה אומר לו סליחה זה בתוך בית הספר, זה היה בחצר בית הספר. אגב זה מופיע במחקרים בעולם, זה לא רק אצלנו, הטשטוש המוחלט הזה יוצר מצב שבעצם הקליינטים, ההורים שהפכו להיות קליינטים, אין להם למי לפנות כי אין מישהו אחראי. ואני רוצה להגיד לכם שהמחקר האחרון של הצ'ארטר סקולס בנושא הזה מראה שלמרות שאפשר לפטר מורים וכולי, כפי שכתבה גם המורה, הם מקבלים שכר יותר נמוך, במקרה שלהם גם צעירים יותר, הכשרה יותר נמוכה, לאו דווקא, אני לא יודעת אם אפשר להבטיח שהם המורים הטובים ביותר. פה יש לי ממצאים של מחקר שאני עשיתי בשבע השנים האחרונות ברשויות מקומיות במעמד סוציו-אקונומי נמוך, דהיינו בעיקר ברשויות ערביות, וכיוון שאני חושבת בהחלט שצריך לחלק מחדש את הסמכויות בין המשרד לרשויות המקומיות למנהלי בתי ספר, לא לבזר, לחלק מחדש, אז זה חשוב מאוד, האם מנהלי בתי ספר ברשויות מקומיות במעמד סוציו-אקונומי נמוך או מנהלי אגפי חינוך יכולים לקבל על עצמם את התפקידים האלה, את האחריות הזאת. אוטונומיה זה דבר שמממשים אותו, אי אפשר לתת אותו ואי אפשר לקחת אותו, מי שיש לו מממש אותו. ותראו מה אנחנו מצאנו, אנחנו מצאנו ששליש מהמנהלים שנמצאים בתוך מערכת שהיא מערכת אומנם היררכית וקופה לא רוצים לשנות, אולי הם גם לא מסוגלים. אלה שכן, שמאוד רוצים, אנחנו נשארנו בתוך כל יישוב במשך 3 עד 3.5 שנים של ליווי צמוד,
כדי להקנות לאנשים בשטח את היכולות לעשות את זה. וצריך תמיכה חזקה של גורם מרכזי. המשרד יש לו שם תפקיד מרכזי, וגם לרשויות המקומיות. אני מאוד רצה, ואני פה רוצה במשפט אחד רק להגיד, שהדבר שהמחקרים האחרונים אומרים, גם על charter school וגם על הרפורמה באנגליה של האקדמיז, זה שהווריאנטים הם עצומים, ושמה שקובע הוא הקונטקסט, ואנחנו מדברים עכשיו על הקונטקסט, שאי אפשר להגיד חד משמעית שחל שיפור, יש שיפור קטן פה והרעה שם, ושיפור קטן פה, ומבחנים ברגע נתון, כמו שאמר כבר עוזי, לא נותנים לנו את המידע הנכון לגבי לא המורה ולא מערכת החינוך. ואני מסכמת, ואני אומרת, שלמרות שיש לנו הסכמות, יש לנו תהום ערכית, אני מוכרחה להגיד, למשל, אותה הנחה שלפי הכוח אדם משתפר, אם המנהלים יוכלו לגייס ולפטר, בספרות של החינוך אין לזה רגליים. מה שיש רגליים במקומות כמו פינלנד, הולנד, גרמניה, זה שכאשר נעשו רפורמות גדולות בתחום החינוך, הן חיברו בין תוספת שכר לבין דרישות אחרות ומחמירות, בהכשרה ובפיתוח מקצועי, והם נעשו בשותפות מלאה עם הארגונים המייצגים של המורים, שיש להם חשיבות עצומה בקידום רפורמות מהסוג הזה. וכפי שאנחנו ראינו, אבן יסוד ברפורמות שקהלת מציעה, וזה היכולת של המשרד להתוות מדיניות, נשמטת כתוצאה מפעולות ההפרטה, ו אין לי זמן להגיע למחקר שלנו, אז אני אגיד שמה שהמחקר שלנו אמר, שצריך לחזק גם את המשרד הממשלתי, ויש דרכים לעשות את זה, כדי שיוכל להחזיר לעצמו את היכולת להתוות מדיניות, שבלעדיה לא תוכל להתקיים אפילו לא חלוקה אחרת, בין המשרד, הרשויות המקומיות ובתי הספר, שכולם הן מערכות שלטוניות, עם לגיטימציה, ולא עם מערכות פרטיות. תודה. תודה רבה לוורדה, שבעצם עמדה על שני דברים לכאורה מקוטבים, על הצורך להעצים סמכויות גם של בתי ספר, גם של רשויות מקומיות, אבל בו זמנית גם להעצים סמכויות של משרד החינוך שהתפרקו במידת מה בעשורים האחרונים. זה לא הזמן, זה לא המקום, זה לא היום לדבר על הסמכויות שנשחקו במשרד החינוך, או משרד החינוך נמנע מליטול כחלק מחובתו הלאומית, הציבורית, הממלכתית. הדובר הבא שלנו הוא ארן רייכמן, שיעסוק בנושא תחת הכותרת מקסם השב של הבחירה. בבקשה? אוקיי. אני אספר מעט על ארן ועל הזכויות הרבות שיש לו במערכת בחברה ובחינוך. ארן רייכמן הוא עורך דין, הינו, היה פרקליט לשעבר במחלקת הבגצים, עוזר משפטי למנכ״ל משרד המשפטים, עמית לשעבר במכון מנדל למנהיגות חינוכית, כיום עומד בראש הקליניקה למשפט ומדיניות חינוך בפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה. במסגרת זו מייצג ארן אוכלוסיות מוחלשות המוצאים עצמם נפגעים בשל מדיניות חינוך, ויזכר לרואה את פסק הדין של בגץ ב-12 ליולי 2021, אבל זה כבר לא לעניין שלנו. בהזדמנות אפשר יהיה לשמוע חוויות של ארן בפסק דין זה ובפסקי דין אחרים שאותם הוא ייצג, את האוכלוסיות החלשות ביותר בחברה הישראלית. ארן, בבקשה. בגץ מזכיר שאולי חוץ ממשפטנים רק כלכלנים רק עצור שיגעו בחינוך דבר של מערכת. יש המון המון מה להגיד אחרי יום כזה, ואני אנסה לתמצת. זאת אומרת, אתה מגיע מהשוחות, מאותם ילדים, אני יום יום עם אוכלוסיות המוחלשות, שאף אחת מהן, כאילו, אני מניח שהילדים של אף אחד מהיושבים פה לא נמנע עליהם. אמנון עושה עבודה, אמנון ואחרים פה, סמדר, שהם נמצאים באוכלוסיות שבשטח, הם עושים את העבודה הקדושה כמובן, ולא אנחנו, אבל אני נתקל בהם ביום יום, מנסה מנקודות הקצה לעזור להם, ואני חושב שהם אלה שנשכחו.
בהצעות שעלו פה, שחלק מהדברים קיימים משרד החינוך, אבל זה להמשיך את זה לסטרואידים. התחלת ההצגה של היום התחילה במשהו ששימח אותי, סימון הבעיה הגדולה ביותר במערכת החינוך הישראלית, של הפערים הגדולים בעולם המפותח, על רקע מעמדי, על רקע לאומי. מכאן אנחנו מתחילים. הבעיה, דרך אגב, מה שאתם דורו, שגם הטובים שלנו הם לא כל כך טובים, והדברים בסוף אני אגיד שהם קשורים זה לזה, אבל זאת הבעיה הגדולה. שום דבר מההצעות שקיבלנו לא מטפלות בבעיה המרכזית. אני, מנדל אמרו לי יד פרופסור דוד דרי, אמרתי זהו בעיה ותטפלו בבעיה. אז אם זאת הבעיה, בוודאי הפתרונות האלה לא קשורים לבעיה, אלא קשורות לדרישה של הורים חזקים שהם נורא רוצים בחירה, כי זה נורא כיף. יש את הפודקאסט Nice White Parents של ניו יורק טיימס, חובה להקשיב לו, אני ממליץ לכולם. עכשיו דבר שני, העלו פה מושגים, יש פה בלבול מוחלט, זה לא הכל נכנס לקטגוריה אחת. אוטונומיה ניהולית, אוטונומיה פדגוגית ובחירה, זה לא מקשה אחת של דברים. אין, יש דברים על אוטונומיה פדגוגית ואיך שיפור ושינוי שיטות למידה וחקר, יהיה פה מעט ויכוח לצורך העניין, זאת לא הבעיה. אבל על זה אוטונומיה ניהולית, דרך אגב, קטסטרופה ברובה. מורה לא צריך להתעסק עם קניית נייר טואלט, אלא הוא עסוק להיכנס לכיתה ולראות איך המורה מלמד ולעזור לו, ככה נשפר מערכת חינוך. והכי דברים לא קשורים בכלל לבחירת הורים. והסיפור האמיתי פה, אתם יכולים להגיד, זה כותרת יפה, אנחנו רוצים לשפר את איכות המורים, יופי, כולנו רוצים. הסיפור פה הצעה, אם אנחנו הולכים למערכת שוקית, מערכת שמבוססת על בחירת הורים, או אנחנו הולכים למערכת של שוויון. זה הדיבור, זה השיח שיש פה. וזה השיח שינהל פה. ואסור לבלבל עם דברים אחרים לצורך העניין. עכשיו, זה מין החלום הזה, בכלכלה תמיד זה מגיע, אם נעשה מערכת קפיטליסט מאוד, בסוף יהיו עשירים, אבל זה אם זה למטה, בחינוך אני גם, את הדימוי אני לא מבין, אני מודה עד הסוף, איך זה איזו למטה, אני באמת לא מבין. אבל יש איזה תקווה, יש איזה תקווה, שהתחרות, הנאמר פה, תחרות, תעורר ותעשה דברים, והנה יפנו למערכת הצ'רטרים, במערכת הצ'רטרים בארצות הברית, ואני רוצה להגיד, דבר ראשון, אם אנחנו רוצים להשוות למערכת הצ'רטרים בארצות הברית, אז, ואם ריקי דיברה פה, ובצדק, היא לא באה ביחד עם תשלומים נוספים לבית ספר, זה לא הולך ביחד. אם אתם טוענים שהבעיה בעלות, זאת לא הצעה, זה לא הצעה של מערכת הצ'רטרים של ארצות הברית. ואם אנחנו רוצים לדעת, אם מישהו רוצה ללמוד על אותה מדיניות של תחרות שמבוססת על צ'רטר עם העברה לבעלות פרטית פלוס מדידה, תקראו את אחת מההוגות שלה, תקראו את הספרים של דיין רביץ' שהייתה שותפה בממשל בוש, בממשל קלינטון לדבר הזה, ומתחרטת על כל מהלך שהיא עשתה. היא מתחרטת כבר בשנות ה-90, זה לא חדשני הוויכוח הזה. הורים חזקים מובילים את המהלכים האלה, קבוצות חזקות כל הזמן, ניסו את זה פעם, היא אומרת אני מתחרטת על הנזק שזה עשה. לא המצאנו שום דבר מחדש. אני חייב להגיד, אני הסתכלתי, אני נזהר, כי ראיתי את זה בכתבה עיתונאית, הפניתם על מחקר בניו אורליס, הסתכלתי, יש כתבה מ-2000 שמדברת חדשה, שמדברת על הניתוח של Board of Education של ניו אורלינס, שיש דרישה להחזיר אחורה את המערכת הזאת, יש שם איזה ציונים של הבורד מ-2019, שישה בתי ספר עם ציון R, A, 21 עם B ו-8 עם F. כלומר, הצלחנו לייצר כמה בתי ספר טובים, זה כתבה, אני יכול להעביר לך אותה, אפשר לבדוק את זה, זה מה שכתוב בכתבה, ודרישה לחזור אחורה, ואני נזהר, לא יודע, לא חקרתי את זה לבד, לפחות צריך לראות. אבל יודעים מה, למה ללך לארצות הברית? ובניגוד למה שנאמר פה, שיש חלק מאלה שבציבורי בורחים לפרטי, יש לי גילוי. אין במדינת ישראל, תוציאו את הבית ספר הריאלי, שעכשיו עבר להיות א' עד ח' בית ספר פרטי, אין במדינת ישראל, בחינוך הממלכתי והממלכתי דתי, חוץ מכמה בתי ספר קטנים, בתי ספר פרטיים. יש במדינת ישראל, מתרחשת היום, מזה שנים, בדיוק המהפכה, רק אנחנו רוצים להגדיל אותה, בדיוק המהפכה שמוצעת כאן. המהפכה, של קליטת המוכר שאינו רשמי, שמראש הוא לא בית ספר פרטי, כי הוא היה מתוקצב ב-75%, הם נקלטו כולם לתוך המערכת, אנחנו קוראים לזה ייחודים ותורניים, הם בתי ספר רשמיים לכל דבר ועניין, דרך אגב כל התיכונים במדינת ישראל, הם כולם מוגדרים מוכר רשמי, כולם באותו מעמד, בעניין הזה הריאלי, לידה,
עירוני ג' כולם אותו דבר, אין מושג כזה בית ספר פרטי. ומה עושים הבתי ספר הייחודיים והתורניים של הבחירה? מה הם עושים לנו? הם נותנים בחירה רק לחזקים. ודרך אגב, אם תקראו את חוזרי המנכ״ל ואת השינוי שהחל בעניין הזה במשרד החינוך לצורך העניין, זה תמיד נועד לאינטגרציה, תמיד דואגים לשכבות החלשות. זה תמיד מרגש אותי שכולם דואגים לשכבות החלשות. איכשהו מתכנסים במקומות האלה רק שכבות חזקות, לא מחלחל למטה. למה זה לא מחלחל למטה? דרך אגב, היום זה בתי ספר חולים ותורניים שגובים 10,000 שקלים, הנה בדיוק ההצעה, קלאסי. והיום יותר ויותר בתוך בתי הספר, עוד מגמה ועוד מגמה ועוד הפרדה ועוד הפרדה. לשם אנחנו הולכים, ויש פה הצעה לקחת את זה על סטרואידים, לתוך הכיוון, וזה נכשל וזה לא עוזר לאף אחד. ולמה זה נכשל? כי כאילו, אני לא יודע, יש מצב שאנשים לא פגשו מעולם אוכלוסייה מוחלשת. אין בחירה לאוכלוסיות מוחלשות. א', ברור שהוצע פה, אין הסעות. אז נפלא, פתחנו את אזורי הרישום בירושלים. אז אם יש לי רכב, אז אני יכול להקפיץ את הילד שלי. אם אין לי רכב, אני לא אקפיץ את הילד שלי. זה פשוט ניתוק מוחלט מהמציאות. הדבר הזה, מי שיש לו את המידע, שנייה רגע, שנייה, מי שיש לו את המידע, זה ההורים החזקים. הבתי ספר האלה הופכים להיות מסננים, גם שאסור, גם היום אסור. אם יש תיקים שניצחתי בהם פעם אחרי פעם, את בית משפט, בכל שכבות הגיל, זה איסור מיונים, ועדיין עושים מיונים אסורים, לצורך העניין. אבל לא צריך מיונים אסורים. הצעתם תשלום, מי ישלם את זה? כן? בהצעה נאמר שיהיה תשלום, סליחה, שיהיו כספים נוספים בבתי הספר. שנייה, כספים נוספים מבתי הספר, אז עוד פעם, זה חוסר היכרות עם המערכת, כל הכספים של תרומות כמעט בבתי הספר, הם מגיעים מהורים, ואם אתה לא מגביל בכלל, אז נכנסים כספים מהורים, ומי שלא מכיר את המערכת, מי שאומר את זה, לא מכיר את המערכת. ועכשיו, ומי שלא משנה, אני אספר לכם, בית ספר נחמד, הנה, שכונתי אפילו לא צריך לנסוע, באשדוד, אני הצגתי את הילדים, לקחו בית ספר שנים שכונתי, והפכו אותו לבית ספר מדעים ואומנויות. הביאו אנשים בחוץ, ואלה מהשכונה רצו, הנה הם רצו להיות בו. זה לא המאמץ למצוא את הבית ספר, לנסוע לצד השני, אמרו אנחנו רוצים. ברגע שהם הורים לא משלמים, לא מביאי תרומות לבית ספר, הרי התשלומים לא חובה. הם לא מביאים תרומות לבית ספר, מי שראה את הודעות הוואטסאפ והפייסבוק, מהבית ספר וההורים, מה עושים לאותם ילדים ומעיפים אותם להזזל מבית ספר. והחבורת משוגעים שאני הצגתי שנשארו שם, מה שהם ספגו בשביל הילדים שלהם, מי שחושב שזה עובד אחרת לא מכיר את המערכת. הוא מכיר, לא יודע מה אתם קוראים, זה לא האמת, יש מציאות למערכת והיא קורית כאן והיום. יש את, האוכלוסיות מוחלשות עסוקות בהישרדות, אין להם את אותה בחירה שיש, זה בחירה לא קיימת, זה לא עובד בשום מקום. דני דיבר על זה יפה, אני המסקנה שלו לא הבנתי עד סוף, אבל דני דיבר על זה בכל מקום, דני בר גיורה. עכשיו, בית ספר לטבע לנוגלה התעסקנו איתו, יושב בתוך דרום תל אביב, הדמוקרטי ביפו, יש שם ילד, הביאו לשם ילד אחד מדרום תל אביב, זה בכלל לא מיועד להם לאנשים בשכונות של דרום תל אביב. זה לא מיועד, כי זה מראש לא מיועד להם הבתי ספר האלה, זו הסוציולוגיה, זו המציאות החברתית. זה לא, אין ביזור של הדבר הזה, וזה ככה בכל מקום. והתוצאה היא בתי ספר לשירים ועניים. ואני רוצה להגיד, אין פה באמת הסכמה ללכת על בחירה אמיתית. איזה בחירה? זה הבחירה שמוצאת פה, היא דומה לבחירת השר"פ, אני קורא לזה שר"פ, שירות חינוכי פרטי. כי אין פה הצעה. תקשיב, יש מערכת ציבורית עם כללי הציבורית, כולל תשלומים, אין כספים נוספים, נשענים על המערכת. יש מערכת פרטית, יש זכות, אין זכות לחיות בשחק, להיות במערכת, בתוך הציבורי, לקחת את כל הכסף הציבורי, ולהוסיף עוד כסף פרטי, עוד יתרונות ולהדיר. אין זכות כזאת. רוצים מערכת פרטית לגמרי? לא, לא מצליחים. יושב פה מישהו שיודע שקשה להצליח בפרטי לגמרי. אי אפשר להצליח בישראל בפרטי לגמרי, או כמעט בלתי ניתן להצליח. אז אומרים, איזה יופי, ניקח את המערכת הציבורית, נשען עליה, נוסיף עוד כמה שקלים, דרך כך נדיר את האוכלוסייה המוחלשת, זה הנתונים היום במדינת ישראל. ואז איזה כיף לנו, איזה כיף לנו, הצלחנו ואנחנו מאמינים שסיפרנו.
ודרך הכל סיפור התחרות והמדידה, יש מה שנקרא, יש ספר של ענת זוהר ששווה לקרוא בעניין הזה, אי אפשר, ואין מדידה אחת, מה שקורה במדידה בחינות עם כל התחרויות על ההישגים האלה, על זה, תופסים איזה משהו ציונים, וכל המערכת מכוונת לדבר הזה שזה בכלל לא חינוך בהכרח. חינוך זה דבר הרבה יותר מורכב מהדבר הזה. איזה סכנה. ההורים הם יודעים הכי טוב. ראיתם פעם את אתר מדלן לצורך העניין? זה הופך חינוך יותר טוב. בית ספר טוב עם ציונים גבוהים, מה הבעיה? אני מכיר, מנהל ידוע, לקח, החליף את אוכלוסיית התלמידים בבית ספר, לא שינה כלום, איזה בית ספר נפלא. נורא פשוט, נורא פשוט. עכשיו, חינוך הוא הפוך. חינוך, כדי שהחינוך יצליח, דוח קולמן ואז באינטגרציה, צריך השפעת עמיתים. פיר אפקט. אני מייצג את המבקשי מקלט בתל אביב, הדבר שני שהורים אומרים שם על אינטגרציה, ילדים לומדים מילדים. אם ילד נמצא בסביבה בלי ילדים, עם און תרבותי יותר גדול, הוא לא יממש את הפוטנציאל שלו. כל מה שנה נשקף את היתרונות הכלכליים של ההורים. וילד שלא יכול להגיע לבית ספר, נשאר בבית, הוא סופג דיוג, עוזבים רק הטובים, לא מלמדים אותם. אני מכיר את הילדים שנשארו, שעזבו כאילו הטובים, אלה שהיה להם את הכוח לבחור, הבתי הספר מאחורה מתמוטטים, לא מלמדים את הילדים האלה, הילדים לא מגיעים לבית ספר. מי שלא חי את מערכת החינוך, פשוט לא יודע, זה המצב. זה המצב. זה הבית ספר שאמנו נלמד, הוא מלמד בקשה מקלט ויוצא אתיופה, עם זה הוא נלחם. עם זה הוא נלחם. ואם דיברתי על אמנון, לאן אתם חושבים מגיעים המורים הטובים? הם לא מגיעים, זה לא התלוש של 500 שקל, ברור שחשוב, אבל הם רצים לאותם מקומות שיש שם את התלמידים הטובים. זה לא מטפל בפערים במערכת החינוך. אתם יודעים איזה נסיקה יש של חינוך אנתרופוסופי בארץ? בדיוק, כולם הפכו להיות אנתרופוסופים, כל עורכי הדין ורואי החשבון אנתרופוסופים, גם המורים פתאום מתעניינים באנתרופוסופיה. למה? משלמים יותר? תלמידים נורא נחמדים ולא מפריעים. דרך אגב, זה הדבר הכי מספר אחד במיונים, העיקר שתלמידים לא יפריעו. דיבר פה, רוצים לדבר על תקציב? בוא נדבר על תקציב. מה שקורה, אם אני כהורה יכול להציג לבית ספר פרטי בקצת תשלום, נשחק השירות הציבורי, נשחק התקציב הציבורי, נשחק, לא, המערכת לא תתייעל, המערכת לא תשקיע בילדים. פעם אחת פגעו פה בשנים האחרונות, במחאת הסרדינים, אמרו שלא מאפשר לפתוח כיתת אם לרשות מקומית. מי שמכיר את ועדת החינוך של הכנסת, נעלמה. כל ההורים החזקים פתאום נלחמים על מערכת האוניברסלית. כן, סליחה שאני אומר, אוכלים את אותו חרא ולא יכולים לתת את היתרון לילדים שלהם. רוצים, עלה פה קודם, קינלי דיבר על זה, הוא הופתע שהבחירה בחינוך המיוחד לא הצליחה. החינוך המיוחד בישראל, השילוב של מערכת החינוך המיוחד, נכשל בגלל התפיסות האלו. בגלל שיש מערכת חינוך לא אנטי-אטרוגנית, אנטי-אינטגרציה שלא מכילה אנשים. במערכת שלא מכילה אנשים, גם אי אפשר לשלב ילדים מוגבלות. והדבר הזה, כל הדבר הזה של סולידריות, אולי אני נשמע לא יודע מאיזה תקופה, אבל הדבר הזה, זה כל כך חשוב גם לחברה הישראלית, גם להצטיינות בחינוך וגם לעניין. ואני רוצה להגיד שהדבר הזה, ופה לא צוין, הייתה בריחה מסוימת מצוינות לצורך העיניים. קחו, יש מחקר, ספר מדהים, על Global Education Reform or Privatization and Public Investment Influence Education in Education. עשו מחקר, לקחו את צ'ילה, קובה, פינלנד, שוודיה, ארצות הברית וקנדה, חלקים מארצות הברית, ולקחו את המדינות האלה, ואחת הלכה לרפורמה של בחירת הורים, איזה כיף מדהים, תחרות, השנייה הלכה לכיוון שוויון הזדמנויות, השקעה ציבורית ודברים כאלה. איזה מערכות נהיו יותר מצוינות? דווקא אלה שהלכו לשוויון. רוצים מערכת מצוינת שכולנו נהיה עם שירות אוניברסלי שווה, שכולם ילחמו עליו. זה הנס של המערכת. ואני אגיד בשני משפטים, יש כל כך הרבה לעשות במערכת, אבל אם אתם מבינים שהבעיה היא צריך להפוך את המערכת ליותר מכילה, לייצר שוויון, כן, לעודד מחקר, לעודד זה, להפחית שעות לימוד פרונטליות, יש המון מה לעשות במערכת, גם בפדגוגיה, גם בשוויון, להתאמץ בדברים האלו, אבל לא לעשות מערכת שהתוצאה שלה ידועה מראש בישראל ובכל העולם, להרחיב פערים ולהוריד מצוינות במערכת. אהלן, תודה. תודה רבה. אני מתבונן בערן הרבה שנים במאבקים ההירואיים שלו, שלא מגיעים לידיעת, לא לאנשי חינוך, לא למשרד החינוך, ויודעים למתי מעט. וכל פעם אני מתפעל מחדש מהלהט ומהנחישות ומהאנרגיות שהוא משקיע. אבל נדמה לי, ערן הוא אחד מהרביעייה שיושבת כאן, שהם
ניתן להגדיר, להגדיר אותם כלוחמים ללא חת בטובת מערכת החינוך וביצירת שוויון, בצמצום פערים ובמאבקים לא להרחבת הפערים החברתיים. הדובר האחרון הוא פרופסור יוסי דהן, תפיסת החירות והצדק החינוכי של פורום קהלת. אני אמר דברים על יוסי. פרופסור יוסי דהן הוא ראש החטיבה לזכויות אדם במרכז אקדמי למשפט ועסקים ברמת גן, ממייסדי ויושבי ראש מרכז אדווה, מרכז למי שלא יודע מזה 35 שנה, תקן אותי יוסי, עוסק בהערה ובהדגשת הפערים המתרחבים בחברה הישראלית, ממייסדי ועורכי אתר עוקץ ומלמד פילוסופיה באוניברסיטה הפתוחה, תחום התמחותו הוא דיני עבודה, זכויות עובדים וצדק גלובלי, תיאוריות של צדק חברתי, הזכות לחינוך וצדק חינוכי, פרסם עד כה 5 ספרים, ביניהם ספר שעוסק, בצדק חינוכי והפרטה ומטרות החינוך. יוסי בבקשה. אוקיי, שלום לכולם, הזדמנות מעניינת. אני רוצה לומר כמה דברים. אני רוצה להמשיך קצת את הדברים של הרן, אבל לפני זה אני אגיד הערה. היה פה חלק מהאנשים, היה ניסיון להגיד אנחנו בעצם שותפים, יש זה הרבה מחנה זה. אני חושב שיש תאום פעורה בין החזון של קהלת לבין החזון של אנשים שמעוניינים בחברה בצמצום אי שוויון, מדינת הרווחה, זכויות עובדים. אלה דברים שמנוגדים לחזון של קהלת, וזה לא בא לידי ביטוי רק בניירות עמדה של אודות החינוך שלהם, אלא אני, יש לי איזה יצר מזוכיזם, אבל אני קורא את ניירות העמדה של קהלת. בין היתר כתבתי גם על נייר העמדה של ארגוני העובדים שלה, על ארגוני עובדים ודברים אחרים, אז ככה שאני מכיר את התפיסה. אז א', נניח את זה על השולחן, יש פה פערים עצומים, אוקיי? איזה מין חברה אנחנו רוצים כאן. הפערים האלה קיימים גם בעולם הפוליטי, אוקיי? בין רפובליקנים לדמוקרטים, בין שמרנים ללייבור, בין פרוגרסיבים כאלה, בין פרוגרסיבים לשמרנים וכיוצא בזה. הערה אחת, הערה, עכשיו נתחיל. אנחנו מדברים על צדק חינוכי ועל רכבות בחירה, בחירה, איזה בחירה, בחירה מבוקרת, לא בחירה מבוקרת, אוטונומיה, פתיחת אזור הרישום וכיוצא. אבל הדיון הזה הוא דיון טיפה בועתי, אוקיי? כיוון שמה שאנחנו יודעים על אי שוויון בחינוך זה שאחד הגורמים שקובע מה מתרחש במערכת החינוך זה החברה שבה מערכת החינוך היא חלק ממנה, אוקיי? במדינות לא שוויוניות כמו בריטניה, ישראל, ארצות הברית, שבהן העוני בקרב ילדים הוא גדול, אי השוויון הוא גדול, אז אפלה ופלה יש גם אי שוויון בחינוכי. עכשיו, זה לא אינטואיציה שלי, כלומר, יש פה על השקופית, מחקרים גם של ישראלים על הקשר בין אי שוויון חברתי וכלכלי ואי שוויון חינוכי, של בן דוד הדר וחובב, של יוסי שביט והחברים שלו, של בושריאן 2006, זה האקדמיה הישראלית למדע. דבר נוסף, בואו נראה מה משפיע על החינוך, אוקיי? אז מחקרים מצביעים על כך שהמורים, אלה שהם כל כך גרועים וצריך להחליף אותם וכיוצא בזה, וצריכה להיות איזה רפורמה, אוקיי, אני מזכיר, אחראים לבין 10% ל-20% מהישגי התלמידים. כל הפיזה הזה שאתם רואים שם, המורים לא אחראים על כל ה... הם אחראים על חלק מזה, אוקיי? יש מחקר של דן גולדהבר מאוניברסיטת וושינגטון, שבעצם 60% מהישגי התלמידים מוסברים על ידי גורמים חוץ בית ספרי, אוקיי? אז אי אפשר להגיד, אוקיי, אני אעשה פה בחירה וזה, ואני אעשה את זה.
שפיל לכאן, שפיל לשם, ואז פתאום יצא לי הפלא הזה. לא, אתה רוצה לחיות בחברה שיש בה צדק חינוכי, כדאי שתדאג שתהיה בה גם צדק חברתי וכלכלי. דבר נוסף, וזה התחלתי לומר, מה החזון של קהלת, אוקיי? אני עובר על המסמכים שלהם, אוקיי? קהלת הוא לא מתבייש, הוא ארגון ימני, ימני שמרני, חברתי וכלכלי, אוקיי? ולאומי, לאומי, לאומני, זה עניין של מינוח. מה הפורום קהלת רוצה? צמצום ההוצאות הציבוריות, המדינה היא הבעיה, לא הפתרון, קיצוצים במדינת הרווחה, שירותים חברתיים, סיוע לקבוצות נזקקות, סיוע לאמהות, כולכם רק צריכים לקרוא את המאמרים והמחקרים של מיכאל שראל, ותראו שם התנגדות לשכר מינימום, מאבק בארגוני עובדים, זכות השביתה, אורי קאט שהיה חלק מהזמן בפורום קהלת קרא, יש לפרק את ארגוני המורים, צמצום של רגולציה שלטונית, אנחנו שומעים פה רגולציה תעשה ככה, אני אדבר, אני יודע שאין לך סבלנות אבל אני אגיע לשם, רגולציה שלטונית, רגולציה שלטונית, יש סיפור מזעזע של ענת דייגי, אישה שהתינוק שלה מת בגן הילדים, והיא החליטה לקדם רגולציה במעונות לגיל הרך. מי שנלחם בה לאורך כל הדרך זה היה פורום קהלת. מדוע? כי רגולציה תעלה את המחירים, תגרום לסגירת גנים וכיוצא בזה. טוב, אני אעזוב את האידיאולוגיה. הנה, על עיבוד ידע, ואם אתה לא, אם אתה לא עוסק בדברים, אתה לא, אין לך ממש סמכויות, אז אתה גם אין לך שום ידע ויש לך בעיה מלהיות רגולטור. דבר נוסף זה העניין של פרדוקס הפלורליזם של פורום קהלת. הרי בחירה ואוטונומיה אמורים להגדיל פלורליזם, פלורליזם פדגוגי, פלורליזם תרבותי וכיוצא בזה. הבעיה היא שכשאתה בעד פלורליזם חינוכי, אבל מצד שני מה שמעניין אותך זה בעצם תוצאות, ואיך אנחנו נבדוק את זה? על פי הישגים, אנחנו נעשה טבלאות, כי אם תהיה תחרות, איך ההורים ישבו? אוקיי? הם צריכים שלבתי הספר הללו יהיו ציונים, אוקיי? אז איך? ואנחנו יודעים שאם יש ציונים, יש הישגים, מורים מלמדים למבחנים, אוקיי? ילדים לומדים למבחנים, אוקיי? וזה לא כל כך מסתדר עם פלורליזם. הערה אחת חשובה זה ניירות העמדה, בעיקר נייר עמדה אחד מרכזי של, של פורום קהלת, אומר שהמחקר השוואתי מראה שבתי ספר צ'ארטרס בזיכיון ובתי ספר האקדמיס באנגליה תומכים בעניינים של, תומכים בהמלצות שלהם, אוקיי? אז מדי פעם, צריך לומר את זה בהגינות, מדי פעם הם מהירים שאכן יש פה ושם מחקר שלא מחזק את המסקנות שלהם, אבל לעתים יש בעיות מתודולוגיות במחקר הזה, או לעתים יש מחקרים אחרים שמראים אחרת. אז בואו, אני, מה שעשיתי לקראת הכנס הזה, הלכתי והסתכלתי, אוקיי? במחקרים. אז אכן יש מחקרים שמראים שצ'ארטרס, אוקיי? בעיר ניו יורק למשל, או בעיר בוסטון, אכן משפרים את הציונים של התלמידים שנמצאים בתחתית הסולם החברתי והכלכלי. אבל קיימים גם מחקרים אחרים, יותר מעודכנים, אוקיי? למשל המחקר של לוקסבי על, על, על ניו יורק הוא מ-2002, אוקיי? אז יש מחקר למשל של ברוס בייקר מרדגרס, שמראה שחקר 12 ערים בארצות הברית, ומצא שהרחבה של, של בתי ספר שהם צ'ארטרס הגדילו אי שוויון ויצרו סגרגציה. יש מחקר מ-2022 עכשיו, אוקיי, שנעשה על צפון קרוליינה, אוקיי, שמראה שההישגים של התלמידים של הצ'ארטרס היו פחות טובים מבתי ספר ציבוריים.
יש ספר שלא מוזכר משום מה, הוא מ-2014, של קריסטופר ושרה לובינסקי מאוניברסיטת אינדיאנה, שבדקו הישגים של תלמידים שלומדים בבתי ספר פרטיים, בבתי ספר בזיכיון, לעומת בתי ספר יסודיים ציבוריים, ומסתבר שההישגים של הילדים בבתי ספר ציבוריים היו יותר טובים. מדוע? בבתי הספר הציבוריים היו מורים בעלי הסמכה, ותוכניות לימודים היו יותר מעודכנות בבתי הספר הציבוריים. כלומר, כל הרעיון הזה שחדשנות תבוא עם הצ'רטרס ועם התחרות, לא כל כך התממש בעיקר הזה. יש מחקר מאוד רחב, ואכן, נדמה לי שהוא מצוטט אצלכם, זה המחקר מסטנפורד, אוקיי? מ-2012, שמצא שרק 19% מהתלמידים בבתי הספר בזיכיון השיגו תוצאות טובות יותר מבתי ספר ציבוריים. דוח של הקואליציה למען חינוך ציבורי מצא שבין 1999 ל-2017 יותר מרבע מבתי הספר בזיכיון נסגרו אחרי 5 שנים, לאחר 15 שנה נסגרו חצי מהם, אוקיי? ואז היה צריך למצוא פתרון למעל 800 אלף תלמידים. ספר חדש ממש מ-2022, אוקיי? School Choice, Our Charter School Control Access and Shape Enrollment של מומנדי וולנר, מצא, פשוט מפרט את הדרכים השונות שבהן צ'רטר סקול עושים מיונים או מגבילים כניסה של תלמידים משכבות חלשות או תלמידים שחורים והיספנים. הניסוי הכי גדול דרך אגב נעשה בצ'ילה, אוקיי? ששם הייתה הפרטה מושלמת, לקחו את מילטון פרידמן, פינושה, אמר אני עושה פה הפרטה, תוצאות לא משהו, אוקיי? שני חוקרים, קרנוי ומקיואן, שהמסקנות נמצאות למעלה, מה שקרה זה כמו שקורה בהרבה מאוד מקומות כאלה שיש בהם בחירה לא מבוקרת, תחרות וכיוצא בזה, יש תופעת גריפת הקצפת, אוקיי? בתי הספר, חלק מבתי הספר פשוט לקחו את התלמידים היותר טובים ובתי הספר האחרים נשארים. בחירה, אפרופו הרן, אוקיי? מי בוחר? מחקר מ-2022 ממש יצא חם מהדפוס, ניתח, זה מטה אנליסיס, ניתוח על של בחירה, ומצא שהורים בעלי מעמד חברתי גבוה הם בעלי יכולת גבוהה יותר לבחור את בתי הספר הטובים ביותר, הם גם הרבה יותר טובים בלהתארגן ולנוס מבתי ספר כושלים, מה שגורם לסגרגציה ובידול מעמדים. אני לא, יש אין לי זמן, יש סקירה, אני אעשה, אבל יש סקירה מחקרית על האקדמי סקולס, המצב שם לא הרבה יותר טוב. דרך אגב יש מחקר מ-2019 של אוניברסיטת אוקספורד שמראה שבתי הספר הללו שנתנו להם את כל האפשרויות והמנהל יכול לפטר ולגייס ולא נתקע עכשיו עם זה, מסתבר שהם מעסיקים מורים ללא הכשרה מתאימה. מסתבר גם שהשכר שהמנהל יכול לתת שכר וכיוצא בזה, השכר בבתי הספר הללו היה הרבה יותר נמוך, היה יותר נמוך מהשכר של מורים בבתי הספר האזוריים. וגם מבחינת הישגים יש פה עוד זה, אין לי הרבה זמן. אוקיי, אוקיי, עוד דקה, מה אני אעשה בדקה הזאת? אני אעשה שני דברים. אחד, שתי הערות פילוסופיות, אוקיי? הערה פילוסופית אחת זה שוויון הזדמנויות, על שוויון הזדמנויות. חינוך הוא מה שסוציולוגים קוראים positional good, אוקיי? טובין מדרגי. הערך של חינוך לא נקבע באופן אבסולוטי, אלא הוא נקבע ביחס למה שיש לאחרים, אוקיי? אם לי יש תעודת בגרות עם 5 יחידות במתמטיקה, ולשני יש, ולמישהו אחר יש תעודת בגרות עם 4 יחידות במתמטיקה, ויש רק מקום אחד במחלקה למדעי המחשב, רק אחד מאיתנו יכול להתקבל, אז אני אתקבל, אוקיי? כיוון שיש לי 5 יחידות במתמטיקה,
ולכן העניין הזה של כל הזמן להסתכל על הפערים הוא כל כך חשוב, כי חינוך הוא טובי מדרגי, שוק התעסוקה באוניברסיטאות יש מקומות מוגבלים למקומות עבודה יוקרתיים או מחלקות יוקרתיות, ולכן אנחנו כל הזמן צריכים לשים לב לפערים הללו. ולכן ההצעה שלכם, לא תשלומי הורים, אבל שרשויות מקומיות ו לא יודע מי אחרים יוכלו להוסיף כסף, בעצם פוגעת בעיקרון הזה באופן בוטה. ולכן קשה לו לומר, אתם מדברים על שוויון הזדמנויות, כאשר מישהו יש לו יתרון עצום בכך שיש לו הרבה יותר משאבים כלכליים. אחד הדברים שאפשר לעשות, וזה תמי יורד בן שחר כבר, זה מה שנקרא leveling down, אוקיי? להוריד טיפה את אלה שנמצאים מלמעלה, לא מתת סדום, אבל אם למשל בית ספר מסוים רוצה תשלומי הורים, אוקיי? אז אומרים לו לא, לא יהיה תשלומי הורים, או יש לו כבר תשלומי הורים, אז אוסרים עליו לעשות את זה, אוקיי? הערה אחרונה זה אוטונומיה, אוקיי? אנשים פה דיברו על אוטונומיה הורית ויהיו אמירות, מה זה, אני יכול לבחור איזה מקרר, איזה בגד ללבוש וכיוצא בזה. אז אוטונומיה הורית זה דבר אחר לגמרי, אוקיי? חשוב להבחין כשמדובר על מושג על אוטונומיה בין הספירה הפרטית לספירה הציבורית, אוקיי? תפיסות ליברליות באמת מאוד מגבילות את היכולת של המדינה או את הצדקה של המדינה להתערב בספירה הפרטית. אבל כאשר אנחנו מדברים על הספירה הציבורית, האוטונומיה ההורית שלך היא לא בלתי מוגבלת, אוקיי? אם אתה לא רוצה לחנך את הילדים שלך, אז המדינה תתבע אותך ותיקח אותך לבית משפט, אם אתה מתעלל בו, אוקיי? או אם אתה רוצה לעשות הפרדה גזעית, כי זה מה שהקהילה שלי רוצה לעשות. אז לא, כלומר האוטונומיה ההורית תמיד מוגבלת, כמו כל זכות, על ידי אוטונומיה של אחרים וערכים אחרים, ערכים של דמוקרטיה, של שוויון. ואני ניקח את לימודי הליבה, אני למשל חושב שהאוטונומיה ההורית של חרדים צריכה להיות מוגבלת, כי יש לנו דבר שנקרא טובת הילד, אוקיי? וטובת הילד, המדינה צריכה לדאוג לטובת הילד, אוקיי? למשל, שילמד לימודי ליבה, אוקיי? אז סכם בזה. תודה רבה יוסי. אני לאורך השנים מתפעל מיוסי משני היבטים, הוא עומד בראש מאבקים ציבוריים ולא נח על זרי דפנה, לא שיש כל כך הרבה זרי דפנה כיוון שכל פעם יש מקור אכזבה אחר, אבל יותר מכך הוא תמיד מתייצב מעודכן עם הספרות המקצועית up to date עד השנה, עד העת האחרונה. תודה שוב יוסי. ובנקודה הזו שמעתם ארבעה דוברים, נפתח את זה לשאלות. מי שרוצה מהקהל לשאול שאלה, נדמה לי שבדלילות הקיימת אפשר לשמוע ללא מיקרופון, אז בשביל השידור. בבקשה. צריך את זה לשידור. לשידור. בבקשה. לי יש מספר לא קטן של ילדים וגם נלחמתי לא מעט במערכת. אני חייב להגיד לכם באופן כללי שהתפיסה שלכם היא לא מוסרית. הילדים שלי הם הילדים שלי והזכות שלי לקבוע לאן הם שייכים. הניסיון שלכם לכפות על המערכת או עליי או על קבוצות אחרות של ילדים הוא מסתיים בפיסוס, ואני אומר לכם זיקה במציאות. כלומר כל התפיסה הזו שאתם מציגים היא פשוט תפיסה לא מוסרית. כל מי שיש לו ילדים ברור לו זה תפיסה לא מוסרית. הלאה, מה קורה במציאות? דווקא השכבות החלשות הן שמעוניינות בחופש בחירה. עובדה, רואים את זה במקרה הכי גרוע. מה זה גורם? שאלה שרוצים חופש בחירה מייצרים כוח פוליטי. רצית הסדרה חינוכית? אם איתמר בן גביר יהיה שר החינוך וסגנו יהיה אבי מעוז, עדיין תרצי ששר החינוך הוא שיקבע שעדיין תהיה הסדרה חינוכית? זה מה שיקרה במציאות. אז לכן עדיף להשאיר את הבחירה להורים ולא לנסות להסדיר את זה מלמעלה. תודה רבה. שאלות נוספות? אהלן,
עוד היה, עבדתי כמה שנים בחברת הייעוץ מקינזי, מתעניינת בנושאים של חינוך. ב-2007. לא ב-2007, הייתי במערכת החינוך. דיברת על leveling down, ואני תוהה איפה החשיבה על הגלובליזציה ועל התחרות שלנו למול העולם, גם במוחות וגם בתחרות על מקומות עבודה, כאילו בסוף אנחנו לא חיים היום בספירה של ישראל בלבד, ולעשות leveling down בשביל לייצר איזשהו שוויון בארץ יוביל אותנו לאיזושהי נחיתות למול מקומות בעולם שלא מנסים לגשר על הפערים בצורה הזאת. תודה. ניקח עוד שאלה ואחר כך נפנה את השאלה הזו לאהרן. עוד שאלה בבקשה אם יש. אני הרגשתי שככה בכל הדברים המאוד יפים שהוצגו באו טענות בעצם נגד מה שהייתם מצפים אולי שפורום קהלת יטענו, אבל לא נטען, וגם זה לא מה שהובא במחקרים, וגם כשכן קראת את המחקרים אז ראית לנכון להציג מחקרים שבכלל לא קשורים ליום הזה ולא לדיון שאנחנו מנהלים פה. ורציתי לשאול, כאילו, מאיפה הבאתם את זה, מאיפה הבאתם שפורום קהלת הציגו רצון להפרטה או לצ'רטר סקול או לכל הדברים האלה? זה ממש ממש לא דברים שכתובים במחקרים, זה לא דברים שהובאו כאן ביום הזה. ומעניין אותי מאיפה, אם זה ככה ממה שחשבתם מראש שזה כדי רק להתנגח בפורום קהלת כי זה כותרת היום, או שיש כאן באמת איזשהו ביסוס להנחות שהצגתם פה? תודה. השאלה ברורה, מה שמך? מיכל. תודה. נסתפק בשאלות הללו. חברי הפאנל, בבקשה. אהרן, בבקשה. אני אתייחס לשתי שאלות. שאלה שלך, אני הכנתי דברים אבל קבעתי לעצמי שאני עונה על בדיוק מה שהוצג פה היום. קראתי את המחקרים קודם, אמרתי בדיוק היום, עניתי אחד על אחד. נתנו את הדוגמה של הצ'רטר סקול בניו אורלינס, אני לא מצליח להבין מה הכעס. אני התייחסתי אחד לאחד למה שעלה מההצגה. לגבי ה-leveling down, יוסי ותמי, חברתי הטובה במיוחד שאנחנו עובדים ביחד, פילוסופים, והם אוהבים את ה-leveling down, את הדיון הפילוסופי, הוא מאוד צודק. אני בעולם הפרקטי. חינוך, אם אומרים חינוך חינם, ונפלתי גם בבית המשפט העליון על אותו מתודה, חינוך חינם זה סבבה, נכון? אז חינוך חינם הוא leveling down בעצם, נכון? כי אני לא נותן לי להשקיע כמה שאני רוצה בתוך המערכת החינוך. אז יש, אז זאת ההמשגה המסוימת של הדבר. המציאות, שנייה, חינוך חינם מגביל אותי כהורה, מגביל אותי כהורה לשלם כראות עיניי לבית ספר. המציאות היא שזה נראה לנו הגיוני, וזה עניין קצת של המשגה. דבר שקורה, ומה שהצגתם במחקר, המקומות שכאילו leveling down, המערכת האוניברסלית נהיית הרבה יותר טובה ויותר מצוינת בסופו של דבר, כאילו בשם המחיר הקטן שעושים. ואני אתן לך דוגמה שהיא קלה לקליטה. כשאני הייתי בבית ספר, אני לא, את כנראה יותר צעירה ממני, כשאני הייתי בבית ספר, כל המגמות היו פתוחות בפניי חינם. פיזיקה, כימיה, ביולוגיה, מה שהם יודעים הרחבה. היום, בלי שירדו התקציבים לכאורה, שיש את אותם תקציבים, אפילו גדלו התקציבים, כל בתי הספר כמעט, גובים כסף עבור המגמות האלה. כי אפשר, לצורך העניין. כי יש חיקה מתמשכת עם תהליכי הפרטה של השירות האוניברסלי. זו דוגמה אחת קטנה לצורך הדבר הזה. וזה מה שזה עושה לאורך זמן. זה מאוד פוגע במערכת. תודה. יוסי, בבקשה. קודם שאלה שנייה, אני באמת לא מבין את השאלה שלך. תקראי את המסמכים של פורום קהלת, הם מדברים על צ'רטרס, הם מדברים על אוטונומיה, והם מדברים... זה הצעה שמתאימה לישראל, כי כמו שהר"ן באמת הזכיר... אולי אני אשאל את... אתם מציעים את זה לישראל? אין לכם... אוקיי. של אוטונומיה, של בחירה, יש לכם? סליחה, יוסי, אני לא רוצה את הדיאלוג הזה. יש לנו מושב סיכום. דוקטור יצחק ליין יגיב או יאמר במושב הסיכום, אני אומר במושב הסיכום גם מה יש ומה אין במסמכים של... אוקיי, leveling down
ניתן דוגמה אחת שאני חושב שאני מתיישבת אפילו עם ההמלצה של פורום קהלת. יש פערים מאוד גדולים בתקציבים של או תקציבים לתלמידים של רשויות מקומיות שונות, אוקיי? אחת ההצעות של האוצר לפני כמה שנים הייתה בעצם להוריד מהרשויות החזקות חלק מהתקצוב לחינוך ולהעביר אותם לרשויות החלשות, אוקיי? זה בעצם לעשות leveling down במובן שאתה מוריד למישהו כדי לשפר את מישהו שנמצא למעלה. זה לא הצליח כיוון שביבס והשלטון המקומי עמדו על הרגליים האחוריות של ואמרו אם אתם תעשו את זה תהיה בשביתה כללית במשק. אז זה, אני לא רואה איך זה מונע גורם לאיזשהו עמדת נחיתות בתחרות גלובלית או דברים מהסוג הזה. ההפך, אתה משפר את אלה שנמצאים בתחתית הסולם חברתי, אתה מעלה את האיכות שלהם, כוח העבודה, את הביטויים האלה, כוח העבודה ישתפר, ובתחרות הגלובלית דווקא יתרון. אני חייבת להתייחס לשאלה של המוסריות של ההצעות שלנו ולומר ככה, יכול להיות שזה בכלל לא חשוב שישראל חתומה על אמנה הבינלאומית של האום בדבר זכויות הילד, ועל פי האמנה הזאת חינוך אמור להיות מכוון לפיתוח האישיות של הילד, לפיתוח היכולות שלו ולאפשרות שהוא ימצא את מאווייו. עכשיו האמנה אנחנו הזאת מדובר למשל עם כן, כן. הכנסת אישרה אותה, אפשר? לא, אני אמרתי מראש, יכול להיות שאנשים יכולים להגיד שזה לא חשוב, אבל תן לי להמשיך, תן לי להמשיך. לא, אני רק רוצה להסב את תשומת הלב לכלל. הקפדנו מאוד במושב המוקדם שלכם, של כל פורום קהלת, לא להעיר מילה. אני מבקש גם הפעם במושב הזה, לא להעיר, יש זמן לשאלות ועכשיו זמן לתשובות. ועכשיו אני רוצה לומר משהו שהוא לא שנוי במחלוקת בשום צורה שהיא, אבל הוא מעורר רגשות מפה עד הודעה חדשה. וסטטיסטית, מי שהכי מזיק לילדים בתחום של התעללות בילדים, התעללות מינית בילדים, זה הוריהם וקרובי המשפחה שלהם. אלה הנתונים, תסלחו לי, אלה הנתונים. אני זאת עובדה, אין מה לעשות, היא עובדה מעוררת כעסים, אבל אין מה לומר. מדינת ישראל חוקקה את חוק לימוד חובה באופן שלוקח בחשבון שחינוך הוא זכות של הילד, אבל הילד אין לו יכולת לממש את הזכות הזאת, ולכן המדינה מממשת את הזכות הזאת וההורים מחויבים לשלוח את ילדם לבית ספר, אחרת יבוא אליהם קצין ביקור סדיר. זאת אומרת שהמדינה מכירה בזה שהיא זו שאחראית, משום שלא רק הסטטיסטיקה הזאת שהבאתי בפניכם, אבל גם היסטורית הורים העדיפו שהילדים יעזרו להם בעבודה, לא דווקא במדינת ישראל, אני לא מדברת עכשיו על מדינת ישראל, אבל היסטורית כללית, למרבה הפלא, ארצות הברית של אמריקה, המדינה שבה יש את התנועה החזקה ביותר לגבי זכות ההורים לחינוך ילדיהם, הייתה המדינה הראשונה שהפעילה חוק לימוד חובה, אוקיי? אז אני מכירה בזה שיש פה פער עצום בהשקפות עולם, אבל להגיד שהעמדה הזאת היא עמדה בלתי מוסרית, תסלח לי, תודה. אתה הלכת רחוק מדי. תודה רבה. אני רוצה גם כן להתייחס לעניין המוסרי ובנקודת מבט אחרת. תראה, בחברה נורמלית, גם דמוקרטית, גם איזה שתייצא, גם קפיטליסטית, יש איזה גבולות לרצון של היחיד. אין ברירה, אם לא רוצים לחיות בג'ונגל. אני חושב שאם אני אקבל את הדעה שלך, אז זה בהחלט לא מוסרי מצד מדינת ישראל לקחת את הילד שלי לצבא, למה אני לא רוצה שהוא ילך לצבא? אני חושב שזה בהחלט לא מוסרי שמכריחים אותי למשל ללכת לקופת חולים, אני רוצה ללכת, למה מכריחים אותי לשלם לקופת חולים? מכריחים אותי, אני לא יכול להימנע מזה. זה לא מוסרי. מה? זה באמת לא מוסרי, אתה צודק,
משום שהיה יותר טוב לחיות כאן בצורה שאני לא אשלם לקופת חולים, אני אקבל טיפול רפואי הכי טוב שיכול להיות בעולם באסותא, אבל על ידי יהיו כמה שכנים כאלה שלא יכולים ללכת לשום מקום. ויש את זה בארצות הברית, כן? יש את זה. אז אם זה בעיניך עמדה מוסרית, אז כנראה שהמוסר שלי ושלך רחוקים מאוד זה מזה. ולכן צריך להפריד את מערכת החינוך. אהה, להפריד את מערכת החינוך כדי שתהיה מוסרית. חברים, תם ולא נשלם. חברי פורום קהלת ביקשו מושב מסכם. אנחנו חשבנו שהיה נכון לסיים את היום הזה בדיון הזה, בדיון במושב הנוכחי, אבל מאחר וזו הייתה בקשה ואנחנו הקפדנו על כבוד הדתי והגינות מוחלטת גם בזמן גם בהרכב, אז לא נותר לי אלא לפני שנפנה לדיון המסכם להודות לעורך דין הרן רייכמן, לפרופסור יוסי דהן, לדוקטור ורדה שיפר ולדוקטור רוזי מלמד. תודה רבה לכם.